היי חברים, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז היום אצא לכם עוד פרק של טופ 5 ב-5, ייי! והיום אני אכתוב אתכם על מוצרים לגבות. אז אם זה מעניין אתכם, פשוט תמשיכו לצפות. Let's do this. אוקיי, אז יש לי... אוקיי, זה קצת מעורב, כי יש לי... שבת קצת יותר מח... זה קצת בעייתי, יכול להיות שאני קצת מרמה. תכף תבינו. אז המוצר הראשון שאני רוצה לדבר עליו לגבות, זה המוצר שאני משתמשת בו בכל סרטון, וכבר, אני חושבת באמת, יותר מחצי שנה שאני משתמשת במוצר הזה כל פעם שאני מתאפרת, וזה הצלליות לגבות של בודיוגרפי. זה טריו כזה, יש פה צללית חומה כהה, צללית חומה טיפה יותר חמימה, דמדמה, והיה פה גם צללית שכאילו מתאימה לבלונדיניות, אבל היא התרסקה ונשברה. מזל שזאת נשברה ולא הצלליות האחרות. לפחות זה. אני מתה על זה, זה מה שיש לי על הגבות עכשיו, אני פשוט, כאילו זה פיגמנטי בטירוף, זה עשיר בטירוף, זה נשאר כל היום. זה הצבע מעולה לדעתי, אני מתה על איך שזה נראה, זה ממש קרוב כאילו לצבע השיער שלי. וזה מהמם, ואני משתמש בזה כל יום, לא משנה אם עשה לוק דרמטי או לוק טבעי או לא משנה מה. אני תמיד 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 אשתמש בצלליות האלה, אני מתה על זה שזה גם קטנטן כזה, זה קומפקטי, זה נכנס לכל מקום, זה מושלם, זה קרמי, זה פיגמנטי, זה מהמם, זה עמיד, זה... I love it. ואני גם ממש ממש אוהבת את המראה של צלליות בגבות. פעם הייתי משתמשת תמיד בעיפרון, ועכשיו אני כזה ככה, פחות אוהבת, אני ממש אוהבת איך שנראה צללית. בודיוגרפי, וגם אם אני לא טועה זה לא היה כזה יקר. קיבלתי את זה ספציפית לסקירה, אבל כשחיפשתי באינטרנט כדי לקנות אחד חדש, אחרי שנשבר לי הבלונדיני, זה לא היה יקר מדי. יהיה לכם לינק למטה בתיבת מידע כמובן. מושלם. עוד צלליות הגבות שאני מאוד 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 אוהבת, זה הצלליות האלה של ניקס. זה מגיע בדואוים כאלה, זה מין שעבר קיבוע כזה, לאחר כך לא השתמש בזה בחיים. זה שתי צלליות וזה ממש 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 טוב. זה גם לא עלה כלום, זה עלה איזה $2 או $3, משהו כזה, זה היה ממש ממש זול. הדבר היחיד שעם זה אני צריכה טיפה יותר להתאמץ, בשונה מהבודיוגרפי שמאוד מאוד פיגמנטי, זה טיפה פחות פיגמנטי. אבל זה דווקא טוב, כי יש ימים שאני כן רוצה גבות טיפה יותר כלילות וטבעיות ולא כאלה כהות, אז אני אפנה לזה, או שאני אשתמש בשילוב של שניהם. הגוון גם של החום הבהיר הזה והחום הכהה מאוד אפרפרים ולא חמימים מדי, אז זה ממש ממש אחלה. כשהשיער שלי היה יותר חום ולא ורוד כזה בקצוות כמו שהוא עכשיו, היה בו גם טיפה יותר בלונד, וזה היה נראה מוזר כשהייתי משתמשת בצללית החמימה הזאת, אז הייתי עוברת קצת עם האפרפרות הזאת, וזה היה נראה הרבה יותר טוב עם הצבע שיער שלי. עכשיו ספציפית אני רוצה גבות טיפה יותר חמימות, פשוט כי זה כן משתלב כזה עם הצבע שיער, אבל הדואו הזה של ניקס מעולה, והוא מגיע בהמון המון המון גוונים, ולא יקר בכלל. אוקיי, סט נוסף של צלליות הגבות שאני מאוד מאוד אוהבת, זה הסט הזה של ארדל, וזה הסט שאני משאירה בתיק שלי של האיפור המקצועי, אני משתמשת בזה, יש לי גם צלליות של עופרה, אבל זה ספציפית אני ממש ממש אוהבת, פשוט כי יש פה את כל הגוונים שאני צריכה, לא משנה את מי אני מאפרת, יש לי פה בלונדיני, יש לי פה אחד ממש ממש כהה, ויש לי פה גם אחד טיפה יותר חמים, אני מאפרת מישהי עם שיער אדום, משהו בסגנון. יש פה גם צללית כזאת שימרית למתחת לגבה, אני לא משתמש בזה בחיים, אבל גם זה מעולה ומצוין, אפשר להשיג את זה גם בסופר פארם וכאלה, זה ממש ממש נגיש, וזה מגיע גם עם מברשת שאין לי אותה פה. נעלמה לי, אבל זה מגיע עם מברשת כזאת ספולי כזאת רגילה, שזה צד אחד מברשת וצד אחד כזה, וזה ממש ממש אחלה, זה מעולה ביחס למחיר, וזה באמת כאילו פיגמנטי ועשיר בטירוף, וזה נשאר פה ליום וזה לא זז. ושוב, אני מעדיפה צלליות, וזה פתרון ממש אחלה, הקוואדס טריוז האלה, שזה מגיע כמה גוונים, בעיקר לתיק המקצועי, זה ממש ממש אחלה. כן, ואני חושבת שזה כאילו בכמות פיגמנט הוא מקום טוב באמצע בין שני אלה. הבודיוגרפי באמת הכי פיגמנטי שיש, אחרי זה ארדל ואחרי זה ניקס, ואת כולם אני אוהבת, זה פשוט תלוי מה אני מחפשת באותו יום. וכן, וגם הפנים ממש ענקיים, אז זה ממש ממש מעולה, קל מהפרות, גם בבית. אני חושבת שפשוט בבית אתן לא צריכות את כל הגוונים האלה, אז הייתי קונה משהו כזה שזה כאילו שני גוונים שמתאימים לך אישית, אבל לתיק המקצועי לגמרי משהו כזה. אבל שוב, זה לא יקר, אז כן בא לכם את של ארדל, וזה מגיע גם עם מברשת, אז זה ממש ממש אחלה. כמעט נפל. אוקיי, אז אני אדבר על ג'לים לגבות. אני מכורה לג'ל לגבות, השיער שלי של הגבות מאוד מאוד ארוך, והוא תמיד כזה נופל, אז אני חייבת ג'ל לגבות, ויש לי שניים, בגלל זה אני אמרתי שקצת אני מרמה, כי יש לי שלוש כאלה של צלליות, שתי ג'לים, ואחרי זה יש לי עוד מוצר.
so sorry. אז ככה, אז הג'לים לגבות, קודם כל הג'ל לגבות של אנסטסיה, זה הג'ל הכי מדהים בעולם, אני מכורה עליו, זה מה שיש לי לגבות עכשיו, הוא לא מבריק או משהו כזה מוזר, הוא לגמרי שקוף, הוא לא נהיה קלמפי, הוא לא נהיה גושי, הוא לא נהיה מגעיל, הוא כן מקשה את הגבות קצת, אבל לא ברמה שכאילו וקס והגבות לא יכולות לזוז, אבל זה כן שומר על השערות במקום לכל היום, אני מתה עליו לגמרי, הוא כן על הצד הטיפונת יותר יקר, אבל זה משהו שאני כן מוכנה להשקיע, בשונה מהעיפרון שלו על הגבות, שזה אני הייתי משתמשת בו, אבל אני כזה... whatever, אבל הג'ל הגבות שלה באמת ממש ממש מושלם ואני מכורה אליו, כן, מומלץ בחום, בעיקר למי שיש שערות כזה ארוכות ומעצבנות, או שפשוט רוצות להעמיד כזה את הגבות, אבל תכף אנחנו נדבר על זה, גבות עומדות, תכף. אוקיי, והג'ל הבא שאני רוצה לדבר עליו זה הג'ל של קולופופ. עכשיו, אם אתם רוצות את המראה הזה של הדוגמניות של הגבות העומדות, אז זה לגמרי זה, אני חושב שזה מחזיק את הגבות ישרות להרבה יותר זמן. ליום יום זה לא משהו שאני מחפשת, אבל אם אני כן צריכה שהגבות שלי ממש יישארו כל היום, אז זה לגמרי זה. החיסרון היחיד זה שהג'ל הזה משום הלבן, שפשוט לא ברור לי למה הם עשו אותו לבן, אז כן צריך ממש לסרק אותו עד שהצבע נעלם, אבל כיף שהמברשת קטנטנה, אז זה ממש כזה מדויק וטוב. זה לא יקר בכלל, זה קטן וקומפקט, זה אפשר לשים את זה כאילו בתיק לטאצ'אפים. המברשת נגיד של אנסטסיה היא יותר גדולה ופלאפית, בגלל שזה שקוף, אז זה לא כזה מלכלך או משהו כזה, אבל טוב שזה קטן, כי זה כן לבן וזה כן מלכלך. אז צריך ממש להיזהר, אבל אם ממש בא לכם את הגבות של הדוגמניות, אז זה לגמרי זה. באמת ג'ל מעולה, פשוט החיסרון היחיד זה הצבע, אבל המחיר מביס את זה לגמרי. היה תקופה שפשוט כאילו העדפתי את הג'ל של קולופופ על של אנסטסיה, סיימתי 2 כאלה אם אני לא טועה, זה ממש ממש אחלה, פשוט העניין הזה עם הצבע קצת מבאס. אז כן צריך כאילו לעבוד עם זה, אז זה קצת מעצבן לפעמים, אנסטסיה ממש effortless, אבל זה גם ממש טוב, והוא לא יקר. שניהם מעולים, אני חולה על שניהם, שניהם תמיד יושבים לי על השידה, וזה פשוט תלוי כזה מה אני רוצה לעשות. אוקיי, מוצר האחרון שאני חייבת באמת לציין, פשוט כי סיימתי כל כך הרבה כאלה, ופעם זה באמת היה ride or die שלי, כרגע אני מעדיפה צלליות, אבל אני עדיין חייבת לציין את זה, וזה העיפרון לגבות של קולופופ. קודם כל, הוא לא יקר בכלל, זה קולופופ, יש מיליון תלפים צבעים וזה מעולה. הוא קרמי, הוא פיגמנטי, הוא מהמם, הוא נשאר כל היום, הוא פיצי, אז ממש אפשר לצייר שערות קטנטנות, הוא מגיע עם מברשת בצד השני, הוא פשוט מעולה. אם לא בא לכם להשקיע עכשיו בעיפרון של אנסטסיה, לגמרי לכו על זה. מבחינת פורמולה, העיפרונות האלה לא זהים, העיפרון של קולופופ אני מרגישה שהוא הרבה יותר קרמי כזה ושעבתי, והעיפרון של אנסטסיה קצת יותר יבש, וכאילו צריך טיפה יותר להפעיל לחץ כשמציירים איתו, אבל באופן אישי אני כן מעדיפה את זה כשהעדפתי עיפרון. כרגע אני בפייס כזה של צלליות, אבל אם הייתי צריכה לבחור, אני חושבת שהייתי בוחרת העיפרון של קולופופ. לא יודעת, פשוט יותר נוח לי, אני לא יכולה, לא יודעת, משהו עם העיפרון של אנסטסיה כאילו בא לי לא טוב, כאילו הביא לי את העצבים, לא יודעת למה. אין לי הסבר לזה, אבל זה פשוט לא משהו שאני משתמשת בו יותר. כן, סיימתי איזה 2-3, עכשיו אני מעדיפה לגמרי את זה כשאני רוצה עיפרון. כרגע אני בפייס של צלליות, כמו שאמרתי כבר, בערך 100 פעם. לגמרי. אז כן, אז זה היה טופ 6. אז לא, זה היה, אוקיי, זה היה 5 עם בונוס. הדבר האחרון שאני ממש רוצה לציין זה העיפרון לגבות הזה של מורפי, שאין לו מספר, מרוב שאני אוהבת אותו, זה פשוט הכל נמחק. אבל הוא מעולה ומצוין, הוא צד אחד מברשת וצד אחד, כאילו זה צד אחד מסרק כזה וצד אחד מברשת. הוא ממש ממש אחלה, הוא לא יקר בכלל, הוא דיוק ממש טוב למברשת של אנסטסיה, ואני מכורה. מכורה. אז זהו חברים, סיימנו, אלה היו הטופ 6-7 בגבות, בכל המוצרי גבות. אני ממש מקווה שנהניתם, תרשמו לי בתגובות מה אתן משתמשות על הגבות שלכם, מה כאילו חייב, ואתן לא מחליפות בעד שום דבר בעולם. וזהו, וכמובן שכולי חוץ לייק, ולרשם לערוץ פה למטה בכפתור אדום של סאבסקרייב, או לרשם כמנוי. אני אוהב אתכם המון, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!